ערב טוב, ברוכים הבאים שוב לכל האורחים, לכל בוגרינו היקרים. ברשות ראש הישיבה הרב סבתו, אנחנו עומדים ימים אחדים לפני ראש השנה. אומר הרמב״ם בהלכות תשובה פרק ג', אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש בו. כלומר, אורו ישנים משנתכם, ונרדמים הקיץ ומתרדמתכם, וחפשו במעשיכם וחזרו בתשובה, וזכרו בורכם, אלו השוכחים את האמת באבלי הזמן ושוגים כל שנתם באבל וריק, שלא יועיל ולא יציל. הביטו לנפשותיכם והיטיבו את דרככם ועל הליכם, ויעזוב כל אחד מכם דרכו הרעה ומחשבתו אשר לא טובה. הרמב"ם משתמש בביטוי גזירת הכתוב. משמע לכאורה הוא מתכוון לומר שאין אנו יודעים לומר מה טעמה של מצוות תקיעת שופר. אבל אפשר לחפש רמז. אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש בו. כידוע לכולכם, אני זכיתי במשך כמה שנים ללמוד אצל יהודי גדול שהוא לא ממחננו במובן המגזרי, הרב גדליה נדל זצ"ל, הוא היה מהחוגים הקנאיים ביותר בימינו, ועם זאת הוא היה אדם פתוח ורחב אופקים בצורה נדירה. כל מי שהגיע לידו הספר שזכיתי להוציא לאור, הספר הקטן הזה בתורתו של רב גדליה, יכול לראות שם מה טיבו של אותו גדול. והוא אמר, וזה גם כתוב בספר, המושג גזירת הכתוב, העולם טועים בו. גזירת הכתוב, אין פירושו של דבר שאין לה דבר טעם. גזירת הכתוב לא יכולה להיות דבר בלי טעם. הכתוב לא גוזר גזירות בלי טעם. הקדוש ברוך הוא לא מוריד עלינו הנחתות שאין להם טעם, שהן שרירותיות, שאנחנו צריכים לציית להם, וזה הכל. זה כמובן לא חידוש שלו, הדבר הזה שיש טעמים למצוות. גדולי הראשונים עסקו בזה, בראשם הרמב״ם, שאומר בפירוש שמי שחושב שאין למצוות טעם הוא מבחינת חולה, עד כדי כך. חולה במחלה, מחלה רוחנית שסוברת שכמה שהדבר פחות מובן, ככה הוא יותר דתי. אדרבה, אומר הרבה, כמה שהוא יותר דתי הוא צריך להיות יותר מובן. כי המצוות אמורות לעשות משהו לאדם. המצוות הן לא בשביל נותן המצוות. המצוות הן בשבילנו, כפי שאומרת התורה, אשר אנוכי מצווך היום לטוב לך. המצוות הן בשביל לרומם אותנו. אז כמובן שמוכרח להיות שיש להם טעם. אמנם, כידוע, חז"ל מחלקים את המצוות לחוקים ומשפטים. חוקים הם כאלה שטעמם אינו גלוי,
שטעמם אינו מובן מאליו, ומשפטים הם כאלה שאלמלא נכתבו, היו רואים שיכתבו. כלומר, שאדם בעצם היה מבין מדעתו שהוא צריך לקיים מצוות כאלה וכאלה. והגמרא במסכת יומא נותנת דוגמאות. היא אומרת שמצוות שאלמלא נכתבו היו צריכות להיכתב, היו ראויות להיכתב, הם מצוות כמו גזל, כמו כיבוד אב ואם. דברים שאדם בטבעו המוסרי יודע שהוא צריך לקיים אותם. ואילו מצוות שהן חוקים, הן מצוות כאלה שאפשר לשאול, למה? מה זה? בשביל מה זה? רב גדליה הרחיב את העניין הזה למושג גזירת הכתוב. דהיינו שלא רק שיש באופן כללי לכל מצוות טעם, אלא שגם כאשר חז"ל מדברים על הפרטים, על הפרטים של הלכות, ואומרים שדבר זה הוא גזירת הכתוב, אף פעם אין פירושו של דבר שזה דבר בלי טעם. אין דבר לא הגיוני בתורה, זה משפט שהוא היה חוזר עליו הרבה פעמים. כל דבר בתורה יש לו היגיון, יש לו טעם מאחוריו. אלא מה? מה נקרא גזירת הכתוב? אנחנו מיד נראה שגזירת הכתוב פירושה דבר שאנחנו לא היינו אומרים אותו מדעתנו, למרות שאנחנו מבינים אותו. אנחנו מבינים אותו היטב, אנחנו יודעים מה הטעם, אבל זה לא דבר שאתה היית יכול בעצמך להחליט לעשות כך וכך או להימנע מכך וכך. יתר על כן, יש דברים בפרטים של ההלכות שאילו היו שואלים אותנו, היינו אומרים לא. זה, הדין לא צריך להיות כך. אבל התורה אומרת לנו שהדין הוא כך. כלומר, יש לך צורך להתבונן ולהבין שהתורה רצתה שהדין יהיה כך וכך. והדבר הזה שהתורה קבעה שהיא גזרה אותו, יש לו טעם, יש לו עניין, יש לו מטרה. זה הפירוש של גזירת הכתוב. עכשיו נראה שהרמב״ם בוודאי מתכוון לכך. כי הוא אומר, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש בו. נו, אז מה היינו יכולים לחשוב שרמז הזה זה מין, לא העיקר, זה משהו, איזה רמז. אבל באמת, למה תוקעים בשופר? אנחנו לא יודעים. במורה נבוכים, בחלק ג' כאשר הרמב"ם מונה את כל המצוות ואת טעמיהן, בפרק מ"ג, כשהוא מדבר על מצוות המועדים, הוא אומר, כן ראש השנה, יום אחד, מפני שהוא יום תשובה והערת בני האדם משכחתם, ומפני זה יתקע בו בשופר, כמו שבארנו במשנה תורה. וכאילו הוא הצעה ופתיחה ליום הצום, כמו שהוא מפורסם בקבלת האומה, מעניין 10 ימים שמראש השנה עד יום הכיפורי. אז הרמב"ם אומר שהטעם של מצוות שופר בראש השנה, זה בדיוק מה שהוא כתב במשנה תורה, והוא קרא לזה רמז. רמז לא במובן שזה לא העיקר, זה משהו שאנחנו יכולים לתלות בו. זה טעם המצווה. הוא יום תשובה והערת בני אדם משכחתם. ומפני זה יתקע בו בשופר. מה זאת אומרת שתקיעת שופר גזירת הכתוב? גם היו אומרים לנו בכל לשון שראש השנה הוא יום הדין. זה יום שאדם עומד לפני השם וצריך לעשות חשבון נפש על כל השנה, ויש לו 10 ימים לשוב בתשובה, ויום הכיפורים, אם הוא שב בתשובה, אז יום הכיפורים ביום הזה יכפר עליכם כל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. גם היינו מבינים את זה ב-100% והיה ברור לנו שזה העניין, עדיין לא היינו אומרים שצריך לתקוע בשופר. בשביל לחזור בתשובה צריך לתקוע בשופר? אומר הרמב״ם, תקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב. בוודאי שזאת גזירת הכתוב. אף אחד לא היה מעלה בדעתו שבאופן הזה אנחנו נתחיל את השנה ונרגיש את ההרגשה הזאת של צורך לפשפש במעשינו,
חשבון נפש, לעמוד לפני השם, על ידי תקיעת שופר? זה התורה גזרה, גזרת הכתוב שזה יהיה בתקיעת שופר. כמובן שכאשר התורה גוזרת גזרה, יש לה עניין, יש לה תוכן, יש לה מטרה. אומר הרמב״ם, המטרה היא זאת. אורו ישני וישנתכם, ונרדמים הקיצה מתרדמתכם. תקיעת שופר היא מעשה שהוא מעורר את הלבבות. אם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, תקיעת שופר היא יוצרת משהו בלב, יוצרת משהו בנפש האדם. אז כשהתורה אומרת לנו לתקוע בשופר, אנחנו מבינים היטב למה היא אומרת את זה. נוכיח את הדבר מעוד מקום, ויש כמה וכמה הוכחות לכך, שכשהרמב"ם משתמש בלשון גזרת הכתוב, הוא לא מתכוון לדבר שאין לו טעם. בהלכות סנהדרין, הרמב"ם מדבר על ההלכה שאדם אינו יכול לחייב את עצמו בדינים של עונש הגוף. יכול לחייב את עצמו בממון, אבל לא בעונש מיתה חלילה. ולא בעונש מלכות. אומר הרמב״ם בסוף פרק י"ח מלכות סנהדרין, גזירת הכתוב היא שאין ממיתים בדין ולא מלכין את האדם בהודעת פיו, אלא על פי שני עדים. וזה שהרג יהושע את אחן ודוד את הגר העמלקי בהודעת פיהם, הוראת שעה הייתה, או דין המלכות היה. אבל הסנהדרין אין ממיתין ולא מלכין המודה בעבירה, שמא נטרפה דעתו בדבר זה. שמא מן העמלים מרי נפש הוא המחכים למוות. ומשליחים עצמם על הגגות. שמא כך הוא זה, יבוא ויאמר דבר שלא עשה כדי שיהרג. אז הרמב"ם מתחיל בזה שגזרת הכתוב היא, ומיד הוא אומר, טעם. והוא מסיים, וכללו של דבר גזרת מלך הוא. הלשון הזאת היא כל כך שקופה, שכשמשתמשים בביטוי גזרת הכתוב או גזרת מלך, לא מתכוונים לומר שאין לדבר טעם. מתכוונים לומר שאנחנו לא היינו אומרים את זה. אנחנו לא היינו יודעים את זה מדעתנו. אנחנו לא היינו מחליטים שככה יהיה הדין. שאדם בא ואומר, אני חייב מלכות, אין מלכים אותו. למרות שבממון, אם הוא אומר, אני חייב ממון, הוא משלם. אנחנו היינו, היה ברור לנו שאנחנו לא ניתן לאדם עונש מלכות על פי עצמו? לא, לא היה ברור. אבל כשהתורה אומרת את זה, אז הרמב״ם מיד מנסה לתת טעם לדבר. הוא מיד מנסה לומר, עונש הגוף זה לא סביר שאדם מעניש את עצמו בעונש הגוף. זה משהו, יכול להיות איזה בעיה נפשית, איזה סטייה נפשית. מה שקוראים בלעז, מזוכיזם. אדם שרוצה לקבל מלכות, יש תופעות של פרוורסיות נפשיות, הוא רוצה שילקו אותו, או אפילו חלילה שהוא רוצה שיהרגו אותו, רוצה למות. והתורה גזרה שאין דבר כזה. בשביל עונש מלכות או מיטה צריך שני עדים. אחרת יכול להיות שמישהו פה מספר סיפור לא אמיתי. ויש עוד מקומות בודדים שבכלל מופיע הביטוי גזרת הכתוב ברמב״ם, כולם במשמעות הזאת. גזרת הכתוב פירושו של דבר שלא היינו יודעים את הדבר מדעתנו. לא שאין לדבר סיבה או טעם. אילו היה לנו עכשיו זמן לשיעור בגמרא, אז יש סוגיה בבבא בתרא נפלאה בעניין הזה שאפשר להוכיח ממנה את שהביטוי גזרת הכתוב הוא דווקא בטעם. אבל לא זה המקום להרחיב הדבר. אני חושב שהשתכנענו גם מדברי הרמב״ם האלה.
באמת כשאנחנו מסתכלים בתורה על המועדות, שני הפסוקים שמוקדשים לראש השנה, הם באמת דבר שלכאורה מטמיע. אין אף מילה של הסבר, אף מילה של למה זה שייך. הן בויקרא והן במדבר. בויקרא כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, בחודש השביעי באחד לחודש, יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה מקרא קודש. כל מלאכת עבודה לא תעשו. זיכרון תרועה מקרא קודש. אחר כך יש על יום הכיפורים דברים יותר ברורים. אך בעשור לחודש השביעי הזה יום הכיפורים הוא, וניתם את נפשותיכם, כל מלאכה לא תעשו, כי יום כיפורים הוא לכפר עליכם לפני השם אלוקיכם. אז על יום כיפורים נאמר משהו ברור, שזה יום של כפרה, יום של סליחה. על ראש השנה כתוב זיכרון תרועה. מה זה? מה זה זיכרון תרועה? וגם בפרשת פנחס, והמקום השני שנזכר ראש השנה, גם שם אין שום פרשנות לחג, אלא ובחודש השביעי באחד לחודש, מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. ומפורטים הקורבנות. הדבר הזה שהתורה קוראת לראש השנה יום תרועה או זיכרון תרועה, מתפרש על ידי הטעם הזה שהרמב״ם נותן, אורו ישנים משנתכם, כפשט הכתוב. מדוע? מפני ש אחריו בא יום הכיפורים, וכמו שהרמב"ם אומר במורה, הסמיכות הזאת של ראש השנה ליום הכיפורים עם 10 ימים ביניהם ועם תקיעת השופר מראה לנו מה המשמעות של זיכרון תרועה. זיכרון תרועה, להיזכר איפה אנחנו חיים, להיזכר מה קורה איתנו, להיזכר בזה שאנחנו צריכים לחזור בתשובה, שאנחנו צריכים להגיע ליום הכיפורים שבו נוכל לעמוד לפני השם בתורה ולהיטהר. שאלה גדולה היא, מה בכל זאת המשמעות של ההליך הזה של אורו ישנים משנתכם ויום הכיפורים, שהוא חוזר על עצמו בכל שנה ושנה? אם אנחנו יודעים ביום הכיפורים הזה או בראש השנה הזה, הבא עלינו לטובה, שאנחנו נחזור על אותו דבר בעוד שנה. בליל יום הכיפורים, בהתקדש החג, אנחנו כבר מזכירים את יום הכיפורים הבא. ומיום כיפורים זה עד יום כיפורים הבא עלינו. האם המושג הזה של חזרה בתשובה ושל התעוררות הוא גלגל החוזר? כמו אדם שכל לילה הולך לישון מחדש וקם בבוקר מחדש, מאירים אותו מחדש. כל הנחלים הולכים אל הים, ובאשר הם הולכים, שם הם שווים ללכת. סובב סובב הולך הרוח, ועל סביבותיו שב הרוח. אנחנו במעגל סגור. האומנם אנחנו במעגל סגור? האומר אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אז ברור ש מיד יתרץ המתרץ, שזה לא אחטא ואשוב, חלילה. לא שאנחנו ביום כיפור אומרים,
לעצמנו, טוב, עכשיו אנחנו חוזרים בתשובה, אבל אנחנו נמשיך בשלנו, וביום כיפור הבא עוד פעם נחזור בתשובה. ודאי שאנחנו לא מתכוונים לכך לומר, אחטא ואשוב. אנחנו מתכוננים להמשיך בשלנו, ואנחנו יודעים שבעוד שנה שוב פעם נבקש סליחה, והכל יהיה בסדר, מפני שהתורה אמרה שכל שנה מתכפרים, כל שנה נזכרים, כל שנה מתעוררים. אנחנו לא מתכוונים לאחטא ואשוב. אבל האם זה לא מצב מתסכל, העובדה הזאת שאנחנו בעצם מתייחסים לחיים כגלגל החוזר, כמצב שבו אנחנו שוב נלך לישון ושוב יצטרכו להעיר אותנו. יש מאמר בספר אורות הקודש של מרן הרב דצל שנקרא בשם התעלות העולם, והמוטו שלו, שבמאמרים אחרים הוא לקוח בדרך כלל מהזוהר, אז המאמר הזה המוטו שלו לקוח מדברי הרמח"ל. הרמח"ל בונה תפיסה מחשבתית על הרעיון של התעלות העולם. לעניין הזה של התעלות העולם אנחנו נגיע מיד בעוד כמה דקות, אבל אני רוצה להתחיל בכך שגם אם לא יודעים את המושג התעלות העולם, ודאי שיודעים את המושג התעלות האדם. האדם הוא יצור מתפתח. האדם הוא יצור שמתחיל את החיים באפס השכלה, באפס תודעה, באפס מוסר. עיר פרא אדם ייוולד. והוא הולך, הוא מתפתח. הולך ומתפתח. הוא לומד. הוא לומד א' ב', הוא לומד חומש, הוא לומד מקצועות בבית הספר, הוא פותח את הראש שלו, הוא מתקדם. הוא מתקדם מדרגה לדרגה. הוא מתקדם מידע פרימיטיבי לידע מפותח. הוא מתקדם להשכלה גבוהה. הוא מתקדם למיומנות במקצוע שהוא עוסק בו. אם הוא תלמיד חכם, הוא הולך ומתעלה בתורה, והוא ככל שהוא מזכין, תלמידי חכמים שמזכינים, דעתם מתוספת בהם. וגם במקצועות חול, אנשים שהם מתקדמים בגילם, תוך כדי עבודה רוחנית, הם מתקדמים בהישגים. הם מגיעים להישגים שלא הגיעו להם בצעירותם. החיים הם בהחלט חיים של התעלות היחיד. האדם הולך ומתעלה בתחומים רבים. בתחומי ההשכלה, בתחומי המיומנויות, בתחומים הגשמיים. יש התפתחות. אנשים מעלים את רמת החיים שלהם בכל מיני תחומים. זאת שאיפה יסודית של האדם, והוא מצליח בה. האם התחום של עבודת השם, האם התחום של המוסר, האם התחום של המצפון, הוא דבר שהוא עומד במקום אחד? למה? למה יעמוד במקום אחד? למה לא נחשוב שכמו שאנחנו יכולים להתפתח מבחינת ההשכלה, ומבחינת הידע, מבחינת המיומנות, ומבחינה גופנית, אנחנו יכולים גם להתפתח מבחינת רמת המוסר שלנו, רמת עבודת השם שלנו, רמת יראת השם שלנו. זה מתבקש, זה לא רק שזה אפשרי, זה הכרחי. אם אתה מבין מה ערך הדברים, אז אתה רוצה להתקדם.
אם אתה רוצה להתקדם ברמת החיים שלך במובן הגשמי, אתה רוצה להתקדם ברמת ההשכלה שלך, ברמת הידע שלך, ברמת המיומנות שלך, במה שאתה עוסק, למה לא תרצה להתקדם בעבודת השם? להתקדם בעבודת השם פירושו של דבר להגיע להישגים, להישגים יותר מובהקים, יותר עמוקים. ניקח כדוגמה פשוטה דבר אחד, מצווה אחת, מצווה של לא תעשה, לא תלך רכיל בעמך. בן אדם שהוא לא התחנך לשמירת הלשון, מלשון הרע ורכילות, הוא מדבר חופשי, כמו שאנשים ריקים, מדברים בלי שום מעצורים, דברים שליליים על חבריהם ועל אחרים, על כל מי שנכנס להם לפה, כמו שאומרים. ואם אדם תופס את עצמו יום אחד, לפני שהוא לומד את הדבר, מפני שמישהו מאיר את עיניו, מפני שהוא חוזר בתשובה, והוא מחליט שהוא צריך לשמור על הלשון, הוא צריך להפסיק את הדבר הזה של לדבר לשון הרע, לדבר בגנותם של אנשים. והוא מנסה להתחיל לעבוד על עצמו בעניין הזה. לא ביום אחד הוא יפסיק. זה ברור. לא ביום אחד אדם שהיה רגיל לדבר באופן פרוץ לגמרי, הוא לא ביום אחד יצליח יותר לא להגיד אף מילה רע, אף לשון הרע, אף רכילות. זה לא הולך ככה. בן אדם מתפתח, הוא לא ביום אחד משתנה ומתהפך. אבל מהניסיון של בני תורה, מהניסיון של כמעט כל אחד מכם, תחשבו על עצמכם, שמיום שהתברר לכם העניין, ו... הפך להיות ערך, והפך להיות משהו שאני רוצה לחיות ככה, אני רוצה לקיים אותו. אני לא רוצה לדבר שרה באנשים אחרים, אני לא רוצה לדבר בגנותם של אנשים. אז אני הולך ומתקדם בעניין הזה. ממצב שבו אני כל היום יכול ביום אחד לדבר על 10 אנשים דברים גרועים, לכך שאני מפחית, ומפחית עוד יותר, מפחית עוד יותר, עד שבן אדם, יראה שמיים, בן אדם שהוא רוצה באמת לעבוד את השם, לקיים את מצוותיו, לדבוק בערכים של התורה, הוא מגיע למצב שבו הוא לא יוציא מילה רעה על מישהו, מבלי שזה יהיה מותר על פי ההלכה. ויש אנשים רבים כאלה. אנחנו מכירים אנשים כאלה, שלא תשמע מהם מילה של לשון הרע. אבל הם השיגו את זה ביום אחד. הם התפתחו. הם התפתחו ממצב של עיר פרא אדם יוולד, למצב של מי שהפה שלו נקי. ואם כך במצווה אחת, למה לא בכל התורה כולה? למה לא בכל המוסר כולו? בכל המידות הטובות כולה? שאי אפשר ביום אחד לקנות אותן, אבל אפשר בהחלט להתקדם, אפשר בהחלט להתפתח, אפשר בהחלט מה שם... בעלי המוסר של הדורות האחרונים השרישו את הפסוק אור החיים למעלה למשכיל. האדם המשכיל, האדם שהוא בעל שכל, בעל מחשבה, בעל השקפת עולם, הוא חושב על החיים שלו כווקטור שעולה כלפי מעלה. לא כמעגל, לא כסינוסיאדה שהיא כל הזמן חוזרת על עצמה, עולה ויורדת, עולה ויורדת, עולה ויורדת. אלא כקו ישר שעולה כלפי מעלה. זה מערכת הצירים. קו ליניארי. אורח חיים למעלה למשכיל. אז ממילא כל המושג של אורו ישנים משנתכם, הוא לא במשמעות של חזרנו לישון. חזרנו לישון כמו שישנו בלילה הקודם. חזרנו לאותו מצב שהיינו לפני יום כיפור, לפני ראש השנה, לפני התשובה. חזרנו לאותו מקום ושוב פעם מאירים אותנו. חלילה, צריך להיות מצב שבו אור ישנים משנתכם ישתנה משנה לשנה. פעם צריך לטלטל אותך עם שתי הידיים ועם צעקות בשביל שתתעורר. בשנה הבאה כבר יגידו לך, פלוני, הגיע ראש השנה, אתה מיד קופץ. ובשנה שאחריה,
לא צריך להגיד לך כלום, אתה כבר בראש השנה כבר קמת מאליך. וחלה, אדם הולך מדרגה לדרגה ומחיל אל חיל. הוא יכול ללכת, הוא מסוגל ללכת. האורו ישנים ישנתכם, הזיכרון תרועה, זה לא צריך להיות כל פעם להיזכר מחדש, כמו מישהו שצריך להתחיל מאלף בית. שכח את כל התורה, שכח את כל מה שהוא למד. צריך להתחיל הכל מההתחלה. בשום אופן לא. בלימודים אתה גם מרגיש כך? אתה צריך להתחיל מאלף? לא. אתה צריך להתחדש, לחדש את כוחותיך, להתרענן, לקום רענן ולהתקדם הלאה. אבל לא לחזור אל נקודת המוצא. אני חושב שלגבי הפרט, הדברים הם מאוד מאוד ברורים. ואסור לאדם להרפות מהתקווה שהוא יתקדם משנה לשנה. גם כשהוא כבר עזב את הישיבה, גם כשהוא כבר שקוע בדברים אחרים, האם הוא לא יכול להתקדם בעבודת השם כמו שהוא מתקדם במקצוע שלו, כמו שהוא מתקדם בתחומים אחרים בחיים? מכאן לרעיון של התעלות העולם, שהוא גם כן אחד מהדברים שחשוב מאוד מבחינת האדם המאמין לחשוב עליהם. האם האנושות מתקדמת? יש צופי שחורות שהם אומרים האנושות הולכת לקטסטרופה, היא הולכת לאבדון. אבל הנביאים לא אמרו כך. גדולי ישראל, בעלי רוח הקודש, בעלי השקפת עולם אדירה, לא אמרו כך. הם אמרו שהעולם מתעלה. זה לא רק הרמח"ל, זה לא רק הרב קוק. זה בעצם כתוב בנביאים. כל המושג של החזון, החזון של העתיד, החזון של אחרית הימים. מה זה אחרית הימים? אחרית הימים, פירושו של דבר, ככל שיהיה יותר מאוחר בימים, כך יהיה יותר קרוב אל המצב הזה. האם העולם מתקדם? תשאל כל ילד, האם העולם מתקדם? אגיד לך, ודאי. לפני, טוב, הילד לא זוכר מה היה לפני, אבל המבוגר, הבוגר, יודע שלפני 10 שנים לא היה טלפון חכם, ולא היה אינטרנט, ולא היו חלליות לפני כך וכך שנים. העולם מתקדם, ודאי, הוא כל הזמן מתקדם. שגור בפי הבריאות העניין הזה. במאה ה-20, במאה ה-21 אתם מדברים כך וכך. במאה ה-21 אנחנו התקדמנו, אנחנו מתקדמים, אנחנו בקדמה. אז במה העולם מתקדם? הוא מתקדם במדע, הוא מתקדם בטכנולוגיה, הוא מתקדם בארגון. האם הוא מתקדם מבחינה מוסרית? האם הוא מתקדם בעבודת השם? בדרך כלל רגילים להגיד לא, הוא לא מתקדם. הראיה, במאה ה-20 הייתה השואה, היה הנאציזם. במאה ה-21 יש התואבות באינטרנט. העולם לא מתקדם מבחינה מוסרית. וזה לא נכון. העולם מתקדם גם מבחינה מוסרית. דעת הקהל זה מושג שהולך ומשתכלל ומתעלה מדור לדור. בימי קדם אנשים השלימו עם עריצות, השלימו עם רשע, השלימו עם זה שככה העולם מתנהל, שהחזק טורף את החלש.
ישלימו עם זה. מדור לדור האנושות הולכת לקראת צדק. זה לא אומר שאין תופעות של רשע. ועוד איך יש. אבל דעת הקהל, ההכרה הפנימית של האנושות, היא הולכת מדור לדור לקראת צדק, לקראת ערכים. לא סובלים עוול. כשיש עוול מתקוממים נגדו. זה בא לידי ביטוי בכלי תקשורת, בשיחות, באיך שאנשים מרגישים ואיך שאנשים חושבים. אנשים, האנושות מתפתחת מבחינה מוסרית. רק שזה לא נאמר במושגים שעושים לנו טוב על הנשמה. זה לא נאמר במושגים כאלה של, הנה, האנושות חוזרת בתשובה. האנושות מגיעה לעבודת השם. האנושות מסכימה לכל הערכים שאנחנו מאמינים בהם. זה לא קורה בצורה כזאת, אבל זה קורה בתוך צלם אלוקים שבאדם, זה קורה. ומה שנביאי ישראל דיברו עליו, זה שצריך שתהיה איזה אבן שואבת שיתרים את שאיפת הצדק העולמית, ותביא אותה למקום הנכון, למקום של הכרת אלוקים. כי אז יפוך אל עמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם. איך הם יקראו בשם השם? מתוך זה שההכרה המוסרית שלהם תבשל, שהאנושות תגיע לבשלות מוסרית כזאת, שממנה הם יגיעו לקרוא בשם השם, להבין את המקור של המוסר, להבין את המקור של תביעת הצדק, להבין את המקור של זה שהאדם בעצם שואף לחיות חיים טובים ונכונים. החזון הנבואי לא יבוא כאיזה הנחתה על האנושות. הוא יבוא כאשר האנושות תהיה בשלה לקבל אותו. ועם ישראל צריך להיות נושא הדגל. הוא צריך להיות בשל, להיות ממלכת כהנים. להיות הכהנים של האנושות. להיות אלה שבאמת יוכלו להוות אבן שואבת של האנושות. מבחינה מוסרית. היום היה פה אחד מהבוגרים שלנו, מהמחזורים הראשונים, המחזור השני, הרב איתן צוקר, ודיבר על נשמה של יהודי, על נשמת ישראל. וקרא דברים מופלאים שכתב חותנו, אבי אשתו, ביותו נער בן 15, בקיבוץ של השומר הצעיר, שהוא לא סתם קיבוץ חילוני, אלא קיבוץ של מגדלי חזירים. קיבוץ בארץ ישראל שהיה בו מפעל של בשר לא כשר, כולל בשר חזיר. והנער הזה בן ה-15 לא חזר בתשובה. הוא כתב על מסכת אבות, שהוא לומד אותה. חובה לקרוא את זה. חובה לקרוא את הנשמה התאורה אצל קיבוצניק חילוני לגמרי, מהסוג הזה של מגדלי חזירים. כי הנשמה קיימת. הנשמה לא תפסיק לחפש. הנשמה תמצא בסופו של דבר. היא תמצא. זה לא יכול להיות אחרת. כמו שהעולם לא יפסיק מלהתקדם בתחום של הידע ושל החוכמה ושל המיומנות. כי זה טבע האדם לפרוח ולצמוח ולהתקדם ולהמשיך. כך גם בתחום המוסרי. עם כל הכתמים על השמש, עם כל המאורעות הקשים שקורים בעולם, עם כל זה שיש רשע בעולם, אבל דעת הקהל, דעת המין האנושי,
הפנימית, האנושית, מתקדמת. וזה חזון התעלות העולם שדיברו עליו גם מרן הרב זצ"ל, גם הרמח"ל וגם חכמי ישראל הקדומים, כל אחד לפי סגנונו. נמצא בסיכום, ראש השנה הוא בא לעורר אותנו. הוא בא לעורר אותנו לעלות. הוא בא לעורר אותנו להתקדם. הוא בא לעורר אותנו לא לדרוך במקום. לעמוד לפני השם ולהבין שהאתגר הוא אתגר אינסופי. הוא אתגר של עלייה אינסופית. להמליך את הקדוש ברוך הוא. להאמין בזה שאנחנו קשורים לאלוקים חיים ומלך עולם שהוא אינסופי, ושאנחנו עולים אליו ועולים אליו ועולים אליו. לא חוזרים במעגל לאותו מקום. יום זיכרון תרועה, סתמי, לא מפורש. לא מפורש, אבל תשמע בי מפנים. תשמע את כל השופר ותבין. השופר הוא כזה שהוא מתחיל מפייה קצרה והוא נפתח. הוא נפתח כלפי מעלה. נפתח כלפי מעלה והוא עולה. עלה אלוקים בשופר. שנזכה בעזרת השם גם ליום ראש השנה, גם לעשרת ימי תשובה וליום הכיפורים, לעלות. אפשר אפילו לשיר את השיר הזה עכשיו, של הרב זצ"ל, אם אתם רוצים לשיר. מותר, הרב סבתו? נו, אתם יודעים. בן אדם עלה למעלה, עלה עלה למעלה, עלה בן אדם עלה למעלה, עלה בן אדם עלה למעלה, עלה עלה למעלה, עלה בן אדם עלה למעלה. כוח רב לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחש בם, הן יכחשו לך, דרוש אותם, דרוש בן אדם, וימצאו לך דרוש אותם, דרוש בן אדם, וימצאו לך מיד.